אל תסתדר בבית מי אני. מה? אל תשחק איתי. אני לא משחק, אני כן משחק. כל החיים שלי אני שואל מי אני. טוב, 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 יש לך תעודת זהות? אתה במשטרה? אני מאבטח מהמוקד. אה, אתה חדש פה בתחנה. איך קוראים לך? לא, מה אכפת לך? אני כאן שואל את השאלות. גם אני. כן, באיזה זכות? זה מה שכולם שואלים, באיזה זכות. אה? איך פרצת לפה? אתה פרצת, זה התיאטרון שלי, אני אצלי. תיאטרון? כן. כאן, בתחנה? כן, זה מה שיש לספר לכם. מה אתה עושה פה בחושך? מחפש. כן, בתחתונים? זה לא תחתונים, זה גרפיוס. כן, אולי יש פה עניין של הטרדה מינית, אה? הטרדה מינית כבר מזמן לא מטרידים אותי. אני פשוט לא הספקתי להתנדש אחרי ההצגה. אני נרשמתי מרוב שתייה. מרוב שתייה? אתה יודע שתיתם הרבה? שתינו. לכבוד מה? לכבודי. חגגו לי יום הולדת יעני ושתפו אותי בתיאטרון. מזל טוב, וכמה אתה? 80. אבל מגיל 35 הפסקתי לספור. מה, אתה אישה? כמעט. אני אעזור לך. אני שחקן. שחקן? כן. למה לא רואים אותך בטלוויזיה? שאלה טובה. אני בחופשה ללא תשלום. אבל רגע, בן אדם, אני מזהה אותך, בוא נעבור את האוויר, אני גדלתי עליך. אתה יפה מאוד מעין עליו. מה, אני חייב לשאול אותך, בטח לא שאלו אותך את זה הפעם. עתוקי, הוא מדבר? אתה מדבר יותר מדי, איך נכנסת אליי? מה זאת אומרת איך נכנסתי? שמעתי צעקות, יריות, בלגנים, הדרך הייתה פתוחה, אז נכנסתי. אז אתה כל לא שם את המלכול כל כך ולא להיפטר ממני. מי? שחקנים? קהל? שחקנים. כן, ומה עם הקהל? למה הייתה? המונים מצומצמים. מה, לאן הם הלכו? כנראה נבלו מהיריות. מה זה היו יריות? אבסורדי. אתה שמעת על צ'כוב? צ'כוב זהו עם הדוכן ספרים ברוסית פה בתחנה? לא, הוא על הדוכן. הבנתי. הוא כותב אולי ספרי מדעת? לא, הוא כותב על פספוסים. מה, כמו בטלוויזיה? או בחיים. הוא כותב על החיים שכבר אינם חיים. מה קורה ספרי מדעת? הוא היה דוקטור. הוא כתב את שירת הברבור. בטעימה? זה מרחון על חיית במה, שחקן ותיק שעושים עליהם בהוקרה ושוכחים אותו בתיאטרון. מה, לראות אותו זה מאבטח מהמוקד? לא, לעכשיו. מה? מה זה? אחד שהיה יושב מתחת לבמה ולוחש לשחקנים. מה? מה שהם צריכים לומר. מה, הם לא יודעים את זה בעל פה? לפעמים שוכחים. זה, אבל רוצים לשחוק מהקהל, אתה מבין. כיום אין לעכשיו. טוב מאוד. יש סלולרי באוזן. ונפלאות הטכנולוגיה, אה? אה, הכל אתה יודע. אצל צ'כוב יש גם תמיד אקדח. אה, גם לי. אצל צ'כוב הוא יורה במערכה האחרונה. לא, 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 אצלי רק במקרה חירום. אני במקרה חירום. חזרנו! איפה הייתם? אנחנו נקבל שובר. ובאמת היינו את זה. אני עושה פה לבד? נרדם שלנו בעצם החזרה. אני אף פעם לא נרדם. לא הייתה הצגה חגיגית? רק מחר. למה אתה כל כך מיואש מהחיים? אני בחופשה עם כל המשפחה. יופי. בפעם לאופן.
נדאג. אבל אני ממשיך לעבוד בעיר. וכל הכבוד. מ-10 עד 4 אני עורד את עצמי במשרד, ואף אחד לא עוזר לי. איפה המזכיר הכללי? בחופש. המחליף שלו? בחופש. השידונים האחרים? בחופש. אז איך הציבור מקבל שירות? לא מקבל. ולא מתלוננים? עוד אין, עדיין. סליחה, אני ממש לא רוצה להיות, אני אפילו לא רוצה להיות, אני אפילו לא רוצה להיות. עמוד, עמוד, ואני מתחיל לרוץ. למה? אצלנו בעפר השתרש מנהר שמישהו נושא העירה, כל אידיוט, חושב שיש לה זכות להטיל עליו שליחויות. כן, בראש ובראשונה אשתי החמודה. אהובי, תעבור דרך התופרת, אם זאת פשוט סיבה רחבה מדי בכתפיים וצרה מדי בחזה. צרה בכתפה? לא, ההפך. אוקיי, בסדר, אנושה. מותק, תחליף לי את הנעליים למידה 37. 7, כן. כן. 37, כן, ניסתי. איוון חמודי, תקנה לי ב-20 קופה במשי יד עמדם לפי הדוגמה הזאת. וגם 3 מטרים של סרוק. 3. 4. טוב. נשים, אתה יודע איך זה. אני אוהב לשמוע את השליחויות של כל המשפחה. ההיל מנורה, קילו נקניק נושה, מסמרים קטנים ב-5 קופי קולקין אלמון, שמן קיק למישה, 10 קילו סוכר, סיר לעשיית ריבה, ארוך, חומצה לחיתוי, אבקה נגיד יתושים, פודרה ב-10 קופי קולקין, כמה קוקי אבירה? מפוך מספר 82, הארדליים של מישה, בבקשה ממך, אל תשכח, אני לא יודעת מה אני אעשה אם אתה שובה על הפעם. כן, כן, שיקויות של בני המשפחה. משפחה, תספרי. חכה לשמוע את השליחויות של השכנים שלי החמודים, שילכו כולם כבינימה. משפחת פלסי מחגגת את יום הולדתו של בולוניה, צריך לצלוב לאופניים. אשתו של סגן אלוף וירחי בהיריון, לעבור יום-יום דרך המיירת. תדבר לה מה המצב. כן, יש לי בכיס 5 רשימות של שליחויות, והמבחנתה שלי כולם שרים. למה? להזכיר לי את השליחויות. אני רק יוצא מהמשרד, אני מתחיל לרוץ כמו כלב. לחנות, לבית המרכז, למרכז, על התופרת. לחנות הנקיפים. ושוב, לתופרת. אני רץ, מאבד שבי משקל, מאבד שבי במקום אחד, אני שוכח לשלם. מה, לא שילמת? תתבייש לך. אבל שגמרת את כל השליחויות. כן, איך לסדר אותם? איך לרוץ ביחד? מערוך עם ההיל זכוכית, חומצה לחיתוי ותצמחי. בקבוקי בירה עם אופניים. לא שובר שום דבר? שובר, ועוד אין שובר. כן? אתה מגיע לתחנה. כן, אני... אני עולה לרכבת. כן. אני מתיישב כמו סלוב. למה? שיהיה מקום לכל החזירויות שקניתי. יפה. והרכבת מתחילה לזוז, כן? אז הנוטעים משליחים עליי את כל השליחויות. אני אבל אני קמצה, אני אבל נזכור. לפחות הוא מנסים לזרום אותך מהרכבת. רוצים, רוצים, מנסים, ועוד איך הוא מנסים. תזרום את השיער הראשונה של הרכבת. טוב, התחנה הבאה. אל תגזים. הרי בסוף אתה מגיע הביתה, לא? אל בית קיים, אין הקל. מגיע לי לפחות, לאכול, לשתות, לתפוס כלומר, אתה לא? לא! לא! הראשונה שורפת לי, שמה? אני לא מספיק לאכול 2 כפות מרה. אופי, אתה רוצה לבוא את יום להצגה? איזו הצגה? חובבים נורא חמודים. טוב, בסדר, רק שאני אגמור את המרה. לערב ריקודים. גם? גם. טוב, אז אני לא גומר את המרה. אני מצייר מתלבא אליה, אל ההצגה. איך ההצגה? איומה. מה אתה עושה? ישן. יש גם נשק. כן, של ריקודים. מה אתה עושה שם? מחפש בן זוג לאשתי. למה? אם אתה לא מוצא? אני נאלץ לבדוק בעצמי. מה? טנגו. היתושים מכות מצרים! האינקוויזיציה! מזמזמים.
מזמזמים סוף, כאילו מבקשים סליחה, כמו אנשים אבלות, מבקשים סליחה, סליחה! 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 שהם עושים אותך לבלות האלה, את כבר עושים את הסליחה, עצוב דם, אני מנסה להגיע אותם, להגיע אותם, דם לא ראש דם, שים את הראש מתחת לסליחה! זה לא עוצר. סליחה! ועכשיו, בחדר הסמות אשתי עושה חזרה מוזיקלית. מה, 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 מה? על מה? על רומנסות רומנטיות. מה, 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 מה? את? לא, עם הטנורים שלה. מה, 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 מה? הטנורים? כן, זה עץ הלילה, וישנים. וישנים, ביום. בלילה הם עושים ווקליזו. מה, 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 מה? מה, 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 מה? מה, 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 מה? מה, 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 מה? מתי זה נמשך? עם הווקליזות שלהם. אני רוצה להבין, כי זה נשבור טוב, לא שם של מישהו! כמו עוסקים. איזה אני לא מבין. תפוס, שתקות, תפוסות, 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 תפוס